יודע. אני רק מזכיר לכם, אוקיי? ולפי הספירה שלי, משפט אינסטרומנטלי, מוואל קצר שלו וכניסה לשיר. עוצמות. ינוב, אתה מוכן? אוקיי, תן לנו את הסימן, אתה פותח. גיליתי שזה בא ממנו. לשיר מזרחי יש את הדימוי של כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא בשירים שהלחנים שלהם מושאלים מהשירה הערבית, והוא מכניס את כל הרומנטיקה, את כל האהבה שבין האהוב והאהובה בשירה הערבית ביחסים שבין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, כמו בשיר השירים, אלגוריה של שיר השירים של הדוד והרעיה. איך אתה מגלה את השיר המזרחי? איך אתה מגיע אליו? איך אני מגיע אליו? אני שר שירים של עבד אל-והאב ושל אום כולתום, ואני צריך לשיר אותם בעברית, אני מחפש מילים, אז הרבה כתבו, אבל השיר מזרחי הוא כתב בצורה הכי יפה, עם תוכן הכי ברור ועם חרוזה כמו בערבית. אם עבד אל-והאב שר בלש תבוסני פי עיני, אז השיר מזרחי כתב החש קיבוצנין אומה עניה, נשמע אותו דבר. החש קיבוצנין אומה עניה לקרוצחת וקרב זמן ויום ביאתליה ונביטו למחר. החש קיבוצנין אומה עניה משלו. אסים תקבני במעצור בדלי רבה עבריה. המילים היו מילים במין עברית ספרד, כולל אלמנט שאתה יכול לקרוא לו אלמנטים ציוניים. הן המנגינה והן המילים. אין צורך בנשיקה בין עיניי, אשר היא סימן פרידה. כי ייתכן שיבוא יום ותחזור אליי, והלב יחלום וחלומו יתגשם. עזוב את הפרידה בנשיקה, כדי שתהיה עימי התקווה. השיר מזרחי כתב מילים לשיר הזה, הוא כתב פעילות לשיר הזה, וגם הוא לא רוצה להנציח את הפרידה. בנוסף לעבודה שלו כפייטן, הוא גם היה החש קיבוצין אומה עניה חיפשנו אותה, לא מצאנו את יד שלו. זמן ויום ביאתליה ונביטו למחר. حلت عم بالبير وبعمل הוא היה כל שבוע כמעט מוציא פנסיה. حمال حش كيبوتين ومعنية حلت عينان شعفوت إلينا لما تتأخر יש כידוע גם אצל החלבים בברוקלין, יש גם באירופה בלונדון. מי הקהל שם? זה כאן אצלנו. ב-1919 בטווח הנראה לעין אני חושב שיכירו יותר את השיר מזרחי, ואל תשכח, גם חלק ידברו יותר.
חנין Mistani